לפני כשעה, שעתיים, יצאנו למרינה בהרצליה פיתוח, ארנה. כיף פה, התיישבנו ואכלנו גלידה, חבל על הזמן, של גולדה. מי שקנה כדור אחד, עלה לו 17 שקל. אני קניתי חצי קילו ב-50 שקל, ארבעה טעמים, שזה משהו כמו שישה כדורים. אז תלמדו את הפטנט, זה הטיפ שלי. תהנו מהבריזה, תאכלו גלידה, תסיירו ותהנו. שבוע טוב.